respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón, latita dentro de mi corazón. Y en el silencio tu mirada dice mil palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, bailando, bailando. זה קטן לעומת מה שהרגשתי כשראיתי אותך רוקדת. אני חייבת להודות שזה מאוד הפתיע גם אותי. באמת, את חייבת להמשיך עם זה. את מדהימה. את ממש ממש רקדנית. טוב, ספרי לנו קצת על מה עבר עליך הרגע שרקדת. לידות קשות בכל הגוף. לא הרגשנו את זה. בעיקר תחושת ניצחון. כי עבדנו מאוד קשה לריקוד הזה, מעל חודש. והיו רגעים שאני רואה שזה לא יהיה אפשרי, אבל בזכות בן המדהים, ודיאנה בת זוג שלו, שהתאמנה איתנו לאורך כל הדרך, גם נהניתי מכל רגע וגם נראה לי שהצלחנו. בזכותך. איזה מדהימים. זה נראה שממש זכית בבת זוג, נכון? אין לי מילים לדבר בפשוט. אין לי מילים. מילים טובות, משהו? מההתחלה, מהשיעור הראשון, הבנתי שזה הולך להיות פיצוץ. בוא נגיד את זה ככה. מההתחלה הראשון שעשה, הבנתי שכישרון. אני חייבת להגיד משהו, אתם צריכים להגיד לי תודה, כי אני חיברתי את הזוגות. והנה, חיברתי אותם ממש טוב כנראה. כל הכבוד לכם, זה היה מדהים, התרגשתי. האפשרות לא להצליח, לא קיימת, זה דבר הכי שרציתי. תודה, מדהים, יפה מאוד. תודה רבה.